Victory, Tsar 4 class. This is the oldest ship in the Israeli Navy flotilla with several years of experience. על פי הדרישות המקצועיות של החיל. הצוללות מצוידות במיטב הטכנולוגיה ומאוישות על ידי מיטב האנשים, והשילוב בין השניים מקדמים את יכולות חיל הים. הצוות מגיע אלינו. לא יודעת, אני פשוט לא שמתי לב שיש טלפון.
הנה מתקרב אלינו מבנה של מטוסי הקרב הוותיקים ביותר בחיל, מטוסי העין, הסקיירוק. העין הינו מטוס תקיפה וסיוע, ומטוסי העין שימשו במלחמות ללחמת יום כיפורים, ועשו חלק מכאן מתקופות נגיפות הטקטיה. רשם לזכותו הבאז עשרות הפלות להשתתף במבצעי תקיפה ארוכי טווח. במבצע של מגנין ב-1982, הבאזים מריצים מפינו כמעט 100 מטוסים בלי לעבוד אפילו ומצריכה דיוק רב, יכולת זו של חיל האוויר מאפשרת ביצועים בטווחים ארוכי טווח. Yeah, we're going to be in the middle of the line. We're going to be in the middle of the line.